התלונה הזאת? למה אתם מדווחים רק דברים שליליים? למה אתם רק מותחים ביקורת? למה הכל רע בחדשות? אז החלטנו לקחת את המושכות ולנסות לספר בכל שבוע, בסוף המהדורה, סיפור אופטימי אחד, משהו קטן וטוב. השבוע הגיבורה שלנו היא עליזה שמשוני, המורה הראשונה של העיר אופקים. עליזה היום בת 93 פרשה לגמלאות כבר לפני יותר מ-30 שנה, אבל למרות זאת היא לא מוכנה לוותר על התלמידים שלה, והכל בהתנדבות. הנה משהו קטן וטוב. אני אומרת למורים, מי שאוהב את המקצוע הזה נותן את הנשמה שלו לילדים. מי שלא אוהב זה לא צריך ללכת לעבוד, כי הילדים מרגישים את זה. קוראים לי עליזה שמשוני, בת 93, המורה הראשונה באופקים. אתה פותח לי את השער? יופי, תודה. בוקר טוב. יש ילדים שאני לימדתי את אימא שלהם, את אבא שלהם, גם את הסבא שלהם. אני הייתי תלמיד שלה משנת 1957. הבת שלי למדה גם כן אצלה. אתה יודע איפה אימא למדה? כן. איפה? ומי לימד אותה, אתה יודע? מי? זה הילדים הראשונים של אופקים. אלו. זה משפחת וקנין. זה משפחת אסולין. היא כל יום באה לפה ועוזרת לילדים, וזה בהתנדבות. אני עוברת בהפסקה, ילד צועק. אותי זה רק עליזה לימדה אותי לקרוא. אנחנו היום מלמדים בשיטה חדשנית ומתקדמת והכל, אבל עליזה היא השיטה המנצחת. אין אחד שלא שואל על עליזה שמשוני, נכון? כמה שאת צנועה, כמה שהיא קטנה גם פיזית. ככה, את יודעת, הבושם הכי יקר נמצא בבוק הכי קטן. אימצתי 2 ילדים מדרום קוריאה. אימצתי כשלא היו לי ילדים. אימצתי את הילדים מבית יתומים. הבאתי אותם לבית ספר, ואמרתי, זה הילדים שלי. לא, חמודים. באה הילדה פעם אחת הביתה בוכה, מה קרה לה? אמרו לי, סיני יפני. אמרתי לה, אז מה? אותי אמרו, תימניה. אז אני תימניה ואני בוכה? אני לא בוכה, אפילו לא מסובבת את הראש. הם באים בלי נשיקות, לא עוזבים אותי. הם רוצים את הנשיקה. מי שלא אוהב לא כדאי לו לעבוד. מי שלא אוהב לא כדאי. אני אוהבת ילדים. לא נעים להגיד את זה בפניה, אבל אין מורה כזו, אני חושב, בכל הארץ. יום היא מגיעה לכיתה, בחורף, בגשם, בקור, בקיץ, היא תמיד כאן. עד סוף חיי. אני אמשיך לעבוד כל עוד שאני יכולה ללכת בראש הצלול, אני בבית הספר. עד 120 בצלילות ובטוב שכזה הגענו.